שאפילו שבזמן הזה שביעית, איסור מצוות שביעית זה מדי רבנן, זה לא מן התורה, בגלל שלא כל עם ישראל נמצאים על אדמתם, אז הדין הזה של תוספת שביעית הוא גם כן רק מדי רבנן, ובזמן הזה הגמרא אומרת שלא חייבים בכלל להוסיף מחול על הקודש בשמיטה, לא צריכים להוסיף לפני שנת השמיטה. השנה לפני שמיטה מעכשיו, אין גשם כלום. מצוויתי את ברכתי, יש גם בשנת השמיטה. באמת, זה ברכה, זה שנה שישית עכשיו. נכון. אז איפה מצוויתי את ברכתי? עוד שמות שווי, שלא שמונו שווי, זה אבונו שלנו. אבונו שלנו זה בטוח, כן. אז ראינו שמצוות תוספת שוויית בזמן הזה איננה. בגלל שהגמרא אומרת שכל דין תוספת שביעית זה רק בזמן שבית המקדש קיים. ההלכה למשה מסיני זה רק בזמן שבית המקדש קיים, בזמן שיש ניסוך המים. ומצווה של ערבה, ניסוך המים. אבל בזמן הזה שאין ניסוך המים, אז אין דין של תוספת שביעית, ככה ראינו. אבל הרמב״ם כותב שאפילו אחי אסור לנטוע אילן 44 יום לפני שנת השמיטה. ולמה? אז הסברנו גזרה משום הרועים, שאנשים עלולים לחשוב שהוא נטע את זה בשנת השמיטה, כי הרי לגבי שנת עורלה, אז הוא כן צריך למנות את שנת השמיטה כשנה, ואז אנשים עלולים לחשוב שהוא נטע את זה בשנת השמיטה. לכן לגבי אילנות, אסור לנטוע 44-45 יום לפני שנת השמיטה. גם היום. גם היום, גם בזמן הזה שאין דין תוספת שביעית. כל זה לגבי נטיעות. אבל אם יש לאדם אילן עם גוש, כמו שמעביר אותו ממשתלה, אז אתה מעביר אותו עם גוש עפר, והוא יכול לחיות, נגיד הוא יכול לחיות ככה שבועיים עם הגוש הזה. אז אפשר לשתול אותו כמה ימים לפני? הצמח אחד הנטועים כבר בגוש עפר קודם ט"ו באב, אז מותר לנוטעם עד כ"ט אב, סמוך לשקיעה. שאין שתיל זה סמוך, זקוק לימי קליטה נוספים. ובתנאי שבזמן הנטיעה גוש האדמה לא יתפורר. למה? פה לא חוששים? מה יחששו? שהספירה אולי של ה... מהחשש? התחלנו את הספירה שלו כבר. רגע, אבל יש לנו גוש של שבועיים, מתי אני יכול לטעות אותו? בסוף אלול? ומתי התחלת את הספירה שלו? לא, עד כ"ט אב. בסדר. ברגע שאתה שותל אותו... הוא לא צריך שבועיים בשביל קליטה. הוא לא צריך שבועיים לקליטה, כי הוא כבר... יש לו את השבועיים האלו, עם הגוש שלו. אז אתה צריך רק 30 יום בשנה, שיחשב כשנה. אז לא צריך עד 44 יום, זה מספיק 30 יום. ומתי סופרים לו את העולם? מאז שהוא גדל כבר ונהיה קטן? כאילו, לא מתי ששותלים אותו, בגלל שהוא נמצא עם גוש. לא הבנתי. אנחנו לא סופרים, אם הוא בן 3 העץ, אנחנו לא סופרים לו כבר 3 שנים? 3, נכון, בן 3. אפילו שהוא עכשיו שתלתי את זה. למה נשאר את החודש של השנה הקודמת? שנרוויח אותה אולי. אילן עם גוש... לא, כשזה אילן שהוא עורלה. כן, אבל ממתי הם מתחילים לספור את השנים לעניין העולה? הוא בין שנתיים. האם מתחיל לספור מחדש או סופר עוד שנה? לא, תמשיך. כאילו, אני אספר משהו כזה קטן. כאילו, כששמתי אותו בתוך הגוש שלו, שהוא כזה קטן, אני כבר מתחיל לספור. נכון, 3 שנים, בשנה הרביעית, קודש אילולים. כאילו ששתלתי אותו אחרי 4 שנים, שתלתי אותו, אני ישר מתחיל לאכול מהפירות. כן, בתנאי שהגוש לא מתפורר. לא מתפורר, בסדר. מה זה לא מתפורר? לא התפורר. בסקית. אתה צריך לפרק את הסקית. עלול להתפורר לך. בתוך האדמה הוא התפורר. יש מחלוקת כמה זמן הוא צריך לחיות ככה, כמות שהוא. אם תשים אותו רק עם הסקית והאדמה שלו, כמה זמן הוא יוכל לחיות? יש אומרים שצריך לחיות ככה 3 ימים, יש אומרים שצריך שיחיה ככה שבועיים. עם הגוש? כן. עם הגוש הוא כבר 5 שנים. לא יתפורר ויפרד. אם אתה משקיע אותו, אז מה הבעיה? כשהוא בתוך... מה שהיום עושים, שלוקחים כבר משתלות, שזה כבר... אבל אתה מוציא אותו מהגוש. אה? אתה מוציא אותו. לא, אני פותח את השקית,
ששם אותו בבור? זה לא חכמה. אני צריך שכשאתה מוציא אותו מהגוש בלי סקית, ככה הוא יכול לחיות עם האדמה? איך ירוד? מה זה? בלי סקית? בלי סקית. בלי סקית האדמה תתפורר, אבל הוא כן יוכל לחיות. אז בשביל זה על המדוכה הזאת ישבו, כמו שדיברנו זה בשנה שעברה. אם זה לא יתפורר, יכול לחיות. אם זה מתפורר. בשביל זה, ורוב הסיכויים שהוא כן יתפורר. כן, בלי סקית, ברור שהוא יתפורר. אז זה כבר אמרנו, ההלכה הזאת היא הלכה קשה מאוד. ישבו על המדוכה הזאת, גדולים וטובים. מחשיבים אותו שנה ילושתתי. מה? זה מחשיבים יש פה יבי עומר או שאין פה? קראנו שהשנה שעברה את התשובה ביבי עומר בחלק יוד נראה לי, או תטו יוד. והרב שם מקל, אבל מגבלות. כי היו כאלה שאמרו שבסדר, גם אם תשים עם גוש, צריך שלא תהיה חציצה בינו לבין הקרקע. זאת אומרת שכשאתה מעביר, אז צריך שהעברה תהיה תמיד לאורך כל הדרך שיהיה שהאדמה רואה את פני הקרקע. לא, לא. שאתה לא מנתק אותו. זה היה ביום שאתה לא מנתק אותו. בבחירות עושים את זה. ואז ניסו למצוא כל מיני פטנטים. תביא איזה מסעית עם חורים כדי שהאדמה של השתיל, אז תמיד היא תינק מהאדמה. גם היא לא יונקת, אבל היא רואה, כן, יש קשר בין האדמה של העץ לבין האדמה של הזה, ודרך איפה תיסע, אתה נוסע דרך כביש אספלט, זה לא דרך עפר. זה לא דרך עפר, אז עוד פעם אתה מסתבך. בעיה קשה מאוד. תסתכל מהחלון ותיסע ככה. כן, אתה תפוס ככה שתילים ותיסע. זה בעיה קשה. מישהו פה יהפוך לצמח. להלכה, אז באמת ככה עושים, לוקחים שתילים מהמשתלות עם הגוש עפר, אבל צריך לדעת שזה לא פשוט. ההלכה הזאת היא הלכה קשה מאוד. מה עושים? מי שיכול לספור שלוש שנים, שיספור. בדצים נותנים על זה בדץ? לא יודע, לא הסתובבתי בבדצים. מי לי יודע? לא נותנים? כן, לא נותנים, הנה, אתה רואה, לא נותנים. מהסיבה הזאת, זה הלכה קשה. איזה פרדס שלך בלי בלך? שבוע על זה. מה זה, אחרי 4 שנים, ייתן בדץ. למה בדץ? למה בדץ ייתן? גם יהיה 20 שנה באדמה, אם אתה עוקר אותו ושם אותו במקום אחר, אתה צריך לספור שם 3 שנים. אין בעיה, אבל 20 שנה, כאילו אחרי 3 שנים שהוא נמצא כבר, נגיד הם כבר בשנה הראשונה התחילו לכתוב. אבל בדץ ייתן אחרי 3 שנים. בסדר, זה כן. זה כן. אחרי 3 שנים שהוא נקלט מחדש. אני מדבר אם אתה מעביר, עכשיו מיד הוא ייתן... אבל היום למשל אנשים... לא, עכשיו מיד כנראה ש... זה טים כאלה גדולים. עם גוש, הגוש הזה יכול להישאר חודשים. כן, נכון, זה כן. כן, הם בלי סקית באמת. בלי סקית. בלי סקית. השורשים מחזיקים את הגוש. בסדר? גם פה הסקיות, כשהם שמים האדמה, זה לא מתפורר כל כך מהר. כששמים חול, אז זה מתפורר. כן, אדמת חמרה מתפוררת. יש סוגים בחמרה, חמרה חולית, יש חמרה שהיא נפלת בטון. טוב, אם באמת זה מה שעושים, אם באמת העצים יכולים להחזיק מעמד ולא יתפורר, עד רבה, כל הבעיה מתחילה בגלל שהעצים מתפוררים. כמה אנחנו צריכים לספור לפי בסוף? 3 ימים, שבוע, שבועיים? שבועיים. שבועיים זה הדעה מרה ביותר? אם אני זוכר טוב, אני לא ראיתי את התשובה מאז לפני שנה וחצי כמעט. טוב, זה לגבי אילנות. לא, זה לא יחזיק שבועיים. מה הדין לגבי ירקות? אם אין לו אדמה אחר, גם הוא יכול לעשות. יכול לעמוד את זה. כשהם שמים עליו, לא היינו שותלים יד, הם שמים עליו שק, מרטילים את השק הזה. זה לא נקרא שהוא יכול להחזיק מעמד, אתה מרטיב אותו, אתה עושה טכניקות. מה זה מרשית? למה מה עם האדמה? אם לא תשקיע, לא תשקיע אותו, הוא ימות. בוודאי, מה זה לא טוב. אז אם אני... גם השקיה אסורה? אם אני מוציא את כל העפר מהגזע, ואז העץ לא יכול לחיות ככה כמו שהוא, אז כשאתה תכניס את עוד הפעם לאדמה, אתה צריך לספור שוב פעם. לא, השאלה, אם עכשיו נגיד הוא היה בתוך שקית, הוא עושה לנו את השקית, יש אדמה עומדת. עומד, לא נופלת. יכול לחיות ככה או לא יכול לחיות ככה? האם מים או בלי מים? לא כל כך יש תשקיע. אז תשקיע שיכול לחיות, מה הבעיה?
אבל יכול לחיות גם בלי יכול. מה? יכול גם בלי אדמה. אני צריך את האדמה, אני צריך שתעלין תהיה לו יניקה. הוא צריך שתהיה לו המשך יניקה. כל הזמן, אם אין לו יניקה, זה כאילו שנטיעה חדשה. ואם הוא יניק רק ממים? אני שם אותו בהם. גדולי מים? גדולי מים אין להם עורלה. אם אני לוקח עץ ומגדל אותו במים, אין לו עורלה? אין עורלה בגידולי מים. וחסה שגדלה, בעצם חסה אין בכלל עניין של מעשרות, נכון? מעשרות יש, עורלה לא. אה, ועל מים? מספק, אומרים, מפרישים. כן, כי יש איזה מישהו שבמושב של אסיה עובד, הוא מגדל חסה על מים. זה עם כל עורבי, אדם. כן? מוסף שעשת הכל על מים. זה הרב אומר לו, איך עליהם שהכל נהיה מדברו. כן. באמת? איך נדע? תגיד, יש בזה את כל הוויטמינים של... שהרב ווזנר יסתפק בזה בשבט הלוי, אבל הוא פוסק לברך על זה שהכל. אבל איך נדע? מה איך נדע? שהכל אתה פותק. מאיפה הגיעו ה... מה, לא רואים. זה רק בדיוק אותו הדבר, רק נקי יותר. וזה נקי מחרקים גם שזה עם מים? למה שיהיה נקי? כי למה ש... לא יודע, כי האפר, יש בו את כל ההתרבות של כל החרקים. חרקים באוויר, לא באדמה. אה? חרקים באוויר, לא באדמה. באוויר? הם לא נעזרים. זה עושה באוויר או בים? טוב. טוב, זה לגבי אילנות. השאלה היא לגבי ירקות. אדם שרוצה לשתול ירקות באדמה לפני שנת השמיטה. יקפטט באלול שישתול. מותר או אסור? מצווה. אז באמת, מי אמר שזה מצווה? ישוב ארץ ישראל. באמת, מטעתם כל העגבנייה. יש מחלוקת בפוסקים, כמה זמן לוקח, הימים של קליטה לירקות. שלושה ימים, לא? או שלושה ימים, השח ביורי דעה כותב, שבועיים, כמו אילנות. ככה השח ביורי דעה כותב, בסימן רשת צדי ג' אבל חולקים שם על השח, ואומרים שלושה ימים. אז יוצא, שאם לירקות לוקח שלושה ימי קליטה, אז שוב פעם, אז אסור לשתול ירקות שלושה ימים לפני ראש השנה של שנת השמיטה. כי אסור לי לשתול באופן שהימי הקליטה יהיו בתוך שנת השמיטה. אני צריך שימי הקליטה יהיו לפני שנת השמיטה. בזרע. יש לו זמן של קליטה? אין לו זמן של קליטה. אין לו עניין של קליטה בזרע. של מה? זרע, סתם, של משהו, של ירק. מדבר על ירקות. זה שלושה ימים מדברים. זה בסדר, חמניה, אבל לא עובד. אתה צריך מספיק זמן עד שהוא נמות. אבל הוא צריך להיקלט. יש דברים, לגלל שבועיים גם, מה? כן. צריך לשים אותו באולפן שלושה ימים, שקלט. טוב, בכל אופן, אז כאן הרב כותב, יש אומרים שיש להחמיר בכל מלאכת זורע בשביעית, שלא לזרוע שלושה ימים קודם ראש השנה, כדי שלא תהיה הקליטה בשביעית. יש אומרים שבזמן הזה לא צריך להחמיר בזה. ולכן טוב שכל אחד ישתדל לסיים את הזריעות כדי שיקלט קודם ראש השנה ולא להיכנס למחלוקת. כך כותב הרב. טוב, זה בנוגע למה שלמדנו אתמול. נתחיל בעזרת השם היום פרק שלישי במסכת שביעית. יש משניות לכולם. יש לך פה, כי קרוב אליך, הדבר מאוד. קטון. קטון יהיה לאלף. בכבוד. שנה א'. ממתי מוציאים דברים להשפטות? כשהפסקו עובדי עבודה, דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, מי שיבשב, מי שיבש המתוק. רבי יוסי אומר, מי שיקשר. שיקשר או שיקשור? מי שיקשר. שיקשור. שיקשור. המשנה מדברת ככה, ממתי מוציאים זבלים להשפטות? לזבל את השדה בשנת השמיטה זה תולדה של מלאכת חורש, כך כותב הרמב״ם בהלכות שמיטה. לזבל את השדה זה תולדה של מלאכת חורש, ואסור מדרבנן לזבל את השדה בשנת השמיטה. למה חורש דווקא? זה עושה את הפעולה? זה לא אותו פעולה, אתה משביח את האדמה. לא, זה נותן את התוצאה אולי. נותה תוצאה, משביח את האדמה. המשנה מדברת... זה שונה מלהשקות. מה? לזבל זה שונה מלהשקות. ומי אמר לך שלהשקות זה חייב משום... להשקות מי אמר לך? לא, אני שואל. זורע למדנו, לא? מאיפה למדנו? במועד קטן. למדנו שזה מחלוקת. רבא ורב יוסף. אחד אמר משום זורע, אחד אמר משום חורש. בסדר, אבל לדעת למאן דאמר. משום זורע. רבא אמר משום חורש. רבא אמר משום חורש. גם שם רבא אומר משום חורש. רבא ורבי ספר לך כרבא.
המשנה מדברת באדם שיש לו, יש לו בהמות. עכשיו הדרך היא שאדם רוצה ל... יש לו, יש לו רפת, יש לו מלא, מצטבר לו שם הרבה זבל, שהוא יכול לזבל את השדה עם הזבל הזה. אם הוא יוציא את הזבל, עכשיו אנחנו מדברים על שנת השמיטה, אם הוא יוציא את הזבל בשנת השמיטה, יגרוף ככה את כל הזבל של הבהמות ויצבור את זה בשדה שלו, אז זה ייראה כאילו הוא מזבל את השדה בשנת השמיטה, וזה אסור משום מראית עין. לכן מה עושים? אז המשנה אומרת, ממתי מותר להוציא את הזבל מהמקום שהזבל נמצא, מהרפתות לשדה? מי שיפסקו עובדי עבודה. מה, בג' תשרה? מזמן שהאנשים שהם רגילים לזבל את השדה, הבן עובדיה אומר מי שיפסקו עוברי עבירה. אלה האנשים שהם רגילים לזבל את השדה בשנת השמיטה, מזמן שהם סיימו את העבודה שלהם. זהו, הוא סיים עכשיו לזבל, עכשיו הוא יחרוש או יזרע. אז אם עכשיו התקופה של הזיבול נגמרה, ואני מוציא עכשיו את הזבל לשדה, זה לא נראה כמזבל את השדה, ואז מותר. אבל בתוך הזמן הזה שאנשים רגילים לזבל את השדה, אסור להוציא את הזבל מהרפת לשדה, כי אם תעשה ככה, אפילו שאתה באמת לא מתכוון לזבל, אבל אנשים יגידו, תראה את הרשע הזה, הוא מזבל את השדה בשנת השמיטה. רבנו עובדיה אומר, מי שיפסקו עוברי עבירה, מזמן שמפסיקים אלה שעוברים ועובדים בשנת השמיטה, מזמן שהם מפסיקים לזבל את השדה. הרמז זה... אבל כמו כל שנה, הרי אלה בשנת השמיטה, מה ההבדל ביניהם בשנת השמיטה לשנה שישית? זאת טוב, אתה שואל מצוין. אז באמת הרמז, הרמז רבי משה זקוט, הוא נולד לפני 400 שנה בערך. רבי משה זקוט היה מתלמידי תלמידי האריזל. הוא לא מתלמידי האריזל, הוא לא ראה את האריזל. הוא היה בוונציה, בחוץ לארץ. אבל היה גאון קדוש. החידה כותב עליו, חוכמתו וקדושתו מודעת זאת בכל הארץ. ככה הוא כותב. הוא כותב שהיה יודע שס משניות בעל פה. את כל השס משניות היה יודע בעל פה. והיה לו מלאך שמגיד. כמו שלמראה לבית יוסף היה מגיד, שהיה מלאך שלומד איתו, כך גם הוא, רבי משה זקוט, היה לו מלאך שמגיד, ויש לו ספר כל הרמז על המשניות. אז הוא פה שואל על רבנו עובדיה מברטנורה. הוא אומר, רבנו עובדיה אומר, מי שיפסקו עוברי עבירה. מזמן שהאלה שעוברים ונוטעים ומזבלים בשנת השמיטה, אז מזמן שהם יפסיקו. הוא אומר, למה זה שיעור בכלל מתאים? למה בכל מקום באמת יש כאלה אנשים שהם רשעים ועובדים בשנת השמיטה, שהתנא יכול להגיד שזה שיעור ברור לנו מי שיפסקו עוברי עבירה? לכן הוא אומר, מי שיפסקו עובדי עבודה, והכוונה היא לגויים שמזבלים את השדות. למה צריך לב? כי אנחנו צריכים... אבל יכול מאוד פשוט להגיד מה היה בשנה שעברה כשאתה זיבלת, מתי הפסקת לזבל, אז השנה אתה באותו זמן... אין תאריך מוגדר, אין תאריך מוגדר. למה? להסיף, לקציר, לפריש. התורה נתנה, יש תאריך מוגדר, אני יכול להגיד לך בראש חודש כתבת או ראש חודש כסלו, אני יכול להגיד כזה דבר? אין תאריך מוגדר, כל שנה, איך? כל גילול יש לו זמן אחר, או, מצוין. גמרו עכשיו את האבנים, הופכים את האדם, מזבלים, ועכשיו עושה את משהו אחר. מה היינו עושים לעדיך? אין שיעור מוגדר, אין תאריך מוגדר, אני לא יכול להגיד באלף לחודש או בתתוו לחודש, כל נטיעות עם הזה שלה. אז לכן הוא אומר, אני לא יכול להגיד מי שיפסקו עוברי עבירה. למה? בכל מקום ומקום אתה יכול להגיד שיש אנשים שהם עוברי עבירה והם נוטעים בשנת השמיטה, מזבלים בשנת השמיטה, שזה יהיה המודד, אני אסתכל עליהם ואגיד, טוב, הם עכשיו הפסיקו לזבל את השדות, אני עכשיו הולך ומזבל את השדות, והולך ומוציא זבלים לשדות. לכן הוא אומר, מי שיפסקו עובדי עבודה. וזו הכוונה היא לגויים, גויים שנוטעים ומזבלים, אז אתה תסתכל, אם הם סיימו לזבל את השדות, אז עכשיו התקופה הסתיימה, מותר לך לזבל את השדות, מותר לך להוציא את הזבל לשדות, ולא יחשדו שאתה הולך לזבל את השדה. זה דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, מי שיבש המתוק. מה זה מי שיבש המתוק? זה שממתיק את הפירות. מזמן שהזבל התחיל להתייבש, הזבל כשמניחים אותו ככה כמות שהוא,
בערימה, אז הוא מתייבש. עכשיו אם תפזר אותו, זה לא יעזור לך. צריך שירד עליו קצת גשם, ואז הוא יתלחלח, יקבל לחות, כן, לא יודע מה, ואז הוא יקבל שוב פעם את הכוח שלו לזבל את האדמה. אז רבי יהודה אומר, מזמן שהתייבש, הלחלוחית שלו התייבשה. עכשיו, אנשים כבר לא רגילים לזבל בזבל כזה. יחכו לשנה הבאה שירד קצת גשם על הזבל הזה, ואז הוא ילך ויוכלו לזבל איתו שוב פעם. אז מזמן כזה שהזבל התייבש, מותר לך להוציא את הזבל אחר כבוד לשדה, ולא יחשדו שאתה מזבל את השדה. זה הדעה של רבי יהודה. רבי יוסי אומר, מי שיקשור, מזמן שהזבל התחיל להתעבות, התחיל להתייבש ונעשה קשרים. מזמן הזה שהוא נעשה כבר קשרים, אז זה גם כן. מה גם הנקשרים? קשרים. גושים, סמיך. קשור, אלא כאילו נהיה גוש. כן, נהיה גושים. מזמן שהוא כבר נהיה גוש, ואז שוב פעם בשביל לזבל איתו, אז יצטרך לחכות עוד שנה עד שירד עליו גשם וירקח אותו, ואז יהיה אפשר לזבל את השדה עם הזבל הזה. זה הזמן שמותר להוציא את הזבל לשדות. בדרך כלל, רבנו עובדיה מברטנורה, כל משנה, אז הוא כותב, כשיש מחלוקת תנאים, אז הוא כותב הלכה כמו מי? הלכה כמו זה, הלכה כמו זה. כאן הוא לא כתב. לא כתב, לא כמו זה ולא כמו זה. למה? בגלל שקרובים דברי אלו להיות כדברי אלו. הזמן הזה שמפסיקים עובדי עבודה, והזמן הזה מי שיבש מתוק, והזמן הזה מי שיקשור, זה כמעט אותו זמן. כל אחד נתן סימן אחר, רבי יהודה נותן בהם סימנים. אבל באיזה... זה עוד... רק אין הבדל של סימנים, לא של זמן? הזמן הוא מאוד קרוב, ככה מפרשים את רבנו עובדיה, ולכן רבנו עובדיה לא ראה צורך לכתוב לך הלכה כמו זה או לא כמו זה. אם כתב לך כמו רבי יהודה, אז תבין שלא כמו רבי מאיר ורבי יוסי. זה מה הנפקא מינה? שעוד יום או יומיים לפה או לפה? מה זה משנה? כי הנפקא מינה פה זה משום מראית העין. זה לא שהמעשה עצמו הוא אסור. אז כנראה אם כבר זה לא הזמן, עוד יום אחד קדימה או יום אחורה, זה כבר לא משנה, ולכן מותר. טוב, אז עכשיו אנחנו למדנו שמותר להוציא, מה הזמן שמותר להוציא זבל מהרפת לשדה. עכשיו התנא יגיד לנו משנה ב', פה הם מוציא, מה יש פה לשש מראה עם הריטיים? פה מוציא את הזבל ועושה את הערימה, עושה אותו מהרפת, עושה אותו מהרפת. בשדה שהוא רגיל לשים בה. מה זה משנה, עושה אותו הערימה. שהוא רגיל, הוא רגיל את השן עם זה אחר כך. גם יש כאלה כנראה שהוא רגיל שהוא עושה ערימה של זבל בשדה, ואחר כך הוא כל פעם לוקח קצת ומפזר, לוקח ומפזר. אז כשהוא מעמיד ערימה בשדה, אז יגידו שהוא לוקח את זה בשביל לזבל. אז לכן אני קודם כל צריך זמן. שמן זית זך, אנחנו צריכים זך. זמן וכמות. עכשיו דיברנו על הזמן. הזמן שמותר להוציא את הזבל מהרפתות לשדה. ואם הוא עושה את זה במקום שהוא לא רגיל לשים את זה? אז זה מותר, אנחנו מדברים שהוא רוצה לשים את זה בשדה. בשדה, אבל לא שדה שהוא רגיל לשים בה. אלא איפה? שדה אחרת. לא משנה, זה שדה שמזבלים? כן. אין נפקא מינה. אם, אם נגיד יש לי שדה מאחורי הבית ואני רגיל לשים שם את הערימה, והשנה שמתי את זה ברמה של השכן, בשדה של השכן. כדי שיהיה ניכר שיש הבדל. האופנים שיהיה ניכר ויש הבדל אנחנו נראה במשניות הבאות. מצד מצד הסברה, כל שדה שראוי לזרוע שם, שזורעים שם, וראוי לזבל שם, אז אסור להניח, להניח. טוב, אז עד עכשיו ראינו מה הזמן. עכשיו המשנה תגיד לנו מה הכמות. מה הכמות שמוציאים זבלים? משנה ב', תקרא אביאל. עד כמה מזבלים? עד שלוש, עד שלוש שלוש פתור, זה בית צייה של עשר עשר, משפלות של רתך רתך, מוסיפים על המשפלות ומוסיפים על ההשפטות, רבי שמעון אומר אף על ההשפטות. טוב מאוד. אמרנו
למדנו בפרק א', בית שאה זה מקום ששטח 50 אמה על 50 אמה. 50 אמה על 50 אמה זה 25 מטר על 25 מטר. אחרי שלמדנו במשנה הראשונה מה הזמן שמותר להוציא את הזבלים לשדות, אז עכשיו אתה נבל ואומר, בן אדם שיש לו, בן אדם שרוצה להוציא את הזבל לשדה, ולבן אדם הזה יש בית שאה, כמה מותר לו להוציא לבית שאה? אז אתה אומר, תדע לך, שבבית שאה, בשטח כזה של 25 מטר על 25 מטר, ולא יראה שהוא מזבל את השדה, מותר לו להוציא שלוש ערימות של זבל, זאת אומרת, הוא יעשה שלוש ערימות, שלוש ערימות של זבל, וכל ערימה זה נקרא שלוש אשפתות, שלוש אשפתות לבית שאה, זה מה שהמשנה אומרת, עד כמה מזבלין? עד שלוש, שלוש אשפתות לבית שאה, זה בית שאה, 50 על 50 יומה, אתה עושה שלוש אשפתות, וכל ערימה, טוב, יש לי פה שלוש ערימות, כל ערימה, כמה היא, מה הכמות של הזבל שנמצא בכל ערימה? 10 משפלות של לתך לתך, 10 מריצות, משפלות זה מריצות, אז 10 משפלות שכל משפלה זה לתך, לתך זה 15 שאה, מי יודע החשבון? שאה זה 8 שאה זה 8 קילו 200. עכשיו אני אומר שבכל מריצה יש 10, בכל ערימה יש 10 מריצות, וכל מריצה זה 15 שאה, 8 כפול 15, הרבה. 120. כמה זה? 120. 120. 123. אז ערימה מורכבת מ... מה, 123 משפלות? ערימה מורכבת... מ-10 משפלות, שכל משפלה שוקלת 123 קילו. כמה זה ביחד? איפה 200 יחד? אז זה ערימה אחת, כל ערימה מורכבת מ-1230 קילו, זה כל ערימה. לא נשאר כבר אדמה אם זה עולה עם כמות הזאת. מה זה? כמות של שלוש ערימות. לא הרבה כמו זה הרבה, 1200 קילו, מה זה 1200 קילו? זה לא הרבה בכלל. לא, אבל תחשוב שתכפיל את זה בשלוש. מה? זה לא הרבה. בצעה, 25 מטר על 25 מטר. נו, אתה אמרת לנו, כמה אתה יכול להכניס בשטח, בבית של דני? לא? אתה אמרת לנו שאצלך זה 50 מטר, 25 מטר על 25 מטר? 500, שיש בו כמה מגורשך. אבל יחד זה יוצא כמעט 4 טון. ערמות, אתה שם את זה לגובה. אבל של 4 טון. אני אומר, תחשוב שאם הדבר הזה היה מתפזר, זה היה... מה זה 4 טון? זה כלום. 4 טון זה כלום לכזה כמות? הביתה, מה ככה? תגיד לי, מתי אתה היית חקלאי? אני לא הייתי. אבל בשביל זה אתה שואל. גיל לי, כמה יש במצאי? 10 טון, 15 טון. כמה המשאית כזאת של אספלט? משאית רגילה, בכלל רגיל, כמה מקבל? משאית רגילה זה... כמה קיבול יש בו? 2 טון. 20 קוב? 20 טון, 20 טון, משאית. כן? איך שרגיע עוד? מה כתוב על המשאית? 20 טון. 20? נו מה אתה רוצה? 20 טון, זה משאית? משאית אחת, כן. מה השטח שלה? 20 טון. 10 על 3. במטרים. 10 על 3. 10 על 3? כמה האורך של המשאית? 10.
כמה שטח של מסעית? אבנר, כמה שטח של מסעית? אור של אמבטיה. שטח של מסעית חולות. 5 מטר. 10 מטר יש לה? מה, אורך של העגלה? לא, לא העגלה, בלי העגלה. לא, המכולה הראשונה, כן. 5 מטר? 5 מטר, והוא יש לו איזה 3 מטר. רוחב, אין לו 3 רוחב. יש לו, אין לו, 2.5 אולי, אבל יש לו גובה. יש לו גובה. והוא מכיל... והוא מכיל 20 טון. אז בית שאה, 25 מטר על 25 מטר, מה זה 4 טון? זה שום דבר, מה זה? זה לא הרבה בכלל. טוב, זה... זה כמות שאסור. זה... לא. זה כמות שמותר. עד שם מותר. כן, אבל עכשיו הגמרא, המשנה אומרת, מוסיפים על המשפלות. מוסיפים על המשפלות. אם אתה רוצה לעשות ערימת זבל, אתה רוצה לעשות ערימת זבל, שבמקום שפה בערימה יהיה 1,200, טון 200, אתה רוצה שיהיה פה 4 טון. אתה עושה, מוסיפים על המשפלות. אין מוסיפים, אין מוסיפים על המשפטות. פה אל תעשה עוד ערימות כאלה. זה אל תעשה. אז מה הבעיה? בגלל שאם אתה תעשה עוד ערימות קטנות... נראה שאני מזבל. אז נראה שאתה מזבל. אז אני יכול לשפוך שם מסעית של 20 טון. מה הבעיה? מה? נשים 20 טון. לא הבנתי. אני אעשה 20 טון. נעשה, אין לך בעיה, אמרו לך תוסיף, כמה שאתה רוצה. מה הגאון פה? תעשה 20 טון לגובה, זה אין בעיה. מה הבעיה אז? שאז ניכר שאתה לא מתכוון לזבל את השדה. היום בזמננו. לפני בזמננו, היום. היום בזמננו בכלל אסור, בגלל שהיום בזמננו כל השנה רגילים לזבל את השדה. בזמנם, אמרנו, אנחנו מתחילים. אנחנו לא מדברים לזבל, אנחנו לא הוציא את זה. זה היה מופרע. היום רגילים כל השנה לזבל, נכון? אז היום בכלל אסור לך לזבל. אז גם להוציא את הזבל, היום לצבור זבל בשדה, יהיה אסור בשנת השמיטה. תכף נראה מה עושים. צריך לעשות היכר. אמרנו שאם עושה את זה הרימה. אז אין בעיה. נכון? לא כל הזמן. קודם כל, שיפסיקו עוברי עבירה לעבוד, או עובדי העבודה לזבל בשדות. זה שלב א'. אחרי שכל האנשים שרגילים לזבל הפסיקו, אז מותר לך להוציא. היי, אבל הרי עלולים בכל זאת לחשוד שאתה מזבל? לא. אני אוציא בזמן כזה, ובצורה כזאת גם כן שלא יחשדו. זה המשנה אומרת. בכבוד דניאל, תקרא. תקרא עוד פעם את משנה ב', עכשיו זה יהיה מובן יותר. עד כמה מזמנים? עד שלוש משפטות לבית צאה של עשר משפלות. של לתך לתך. לתך זה 15 שאה. לתך זה 15 שאה. זה 123 קילו. מה? למה הכל כתוב כפול? 3, 10. עד כמה מזבלים, עד... שלוש משפטות, למה שלוש? בית צאה של 10 משפלות. זה דרך התנא, אני לא יודע באמת למה התנא כפל. או שזה כמו בזה, 70 מנה. כן, זה דרך התנא, הרבה פעמים הוא... טוב. מוסיפים על המשפלות, אין מוסיפים על השפטות. רבי שמעון אומר, אף על ההשפטות. הנה, זה מה ששאלתם. מוסיפים על המשפלות, ואין מוסיפים על ההשפטות. על ההשפטות לא מוסיפים. למה? כי אם אתה תעשה עוד ערימות בשטח כזה של בית צאה, אז יראה שאתה מזבל את השדה. רבי שמעון אומר, אף על ההשפטות. שנה ג' ניסן. עושה אדם את שדהו? עושה אדם את שדהו שלושה השפטות לבית צאה. יתר מכאן. מחציב. דברי רבי שמעון, וחכמים עושרים? עושרים עד שיעמיק שלושה, או עד שיביע שלושה. יפה מאוד. טוב, זהו, בינתיים נעצור כאן.
רבי שמעון הוא בסוף המשנה הקודמת חלק על תנא קמא, והוא סובר שמותר לאדם להוסיף גם על ההשפטות. אם אדם רוצה לעשות ארבעה רמות, אז מותר. אז רבי שמעון, ולמה באמת? אז רבי שמעון עכשיו בא להסביר. רבי שמעון אומר, משנה ג', התחלה של משנה ג' זה המשך של המשנה הקודמת. עושה אדם את שדהו שלוש השפטות לביצה. יותר מכאן, מחציב. מה הכוונה? אם הוא מוריד קצת, מגרד קצת מהעובי של האדמה, אז הוא עושה היכר שהוא לא מתכוון לזבל את השדה, ואז לפי רבי שמעון יהיה מותר לעשות גם פחות מהשיעור של הערימות האלו. רוצה לעשות רק בשיעור של 50 קילו, במקום שיהיה 120 קילו כל משפלה כפול 10, הוא צריך שיהיה כל ערימה טון 200. אם הוא רוצה לעשות פחות, לפי רבי שמעון, תעשה, אין בעיה. רק שיהיה מחציב. זאת אומרת, אתה תחצוב קצת באדמה, תגרד קצת מהעובי של האדמה, ואז הנה עשית היכר שאתה לא צריך את זה בשביל זיבול, אלא בשביל לשמור שם את הזבל עד שיגיע השנה הבאה, ואז יהיה מותר. זה לדעת רבי שמעון. חכמים אומרים, אסור, מה פתאום? אז מה נעשה לפי חכמים? אם אתה תעמיק באדמה שלושה טפחים, או שתגביע, תשים איזה ערימת עפר שלושה טפחים כמה זה? 24 סנטימטר. ועל הערימה הזאת, על העפר הזה, אתה תשים את הזבל, אז אתה עושה היכר שאתה לא מתכוון לזבל. מה זה? שאתה תשפוט את זה ולא יראו את האדמה, אבל... לא יראו את ההגבלה של אסור. אז צריך שיהיה היכר, אם לא יראו, אז שוב פעם, אז אסור. אם זה יסתיר לך, כל הערימה תתפשט. זה מספיק רחב. אם, בוודאי, נכון, מצוין אתה אומר. בוודאי. עוד פעם, אם לא, אז מה היו חכמים בתקנתם? כן. אני חשבתי שאתה תשאל הפוך. באופן שהוא חצב, זה מתמלא. אז גם שם צריך להגיד שאת השוליים הוא ישיר, שיראו, שיש פה עומק, בוודאי. נכון, פה ופה יהיה אותו הדבר. זה ההתחלה של המשנה. עושה אדם את שדהו שלוש השפטות לביצה, יותר מכאן מה חציב. דברי רבי שמעון, וחכמים אוסרים עד שיעמיק שלושה או עד שיגביע שלושה. עושה אדם את זבלו עוצר. עושה אדם את זבלו עוצר. רבי מאיר אומר, עד שיעמיק שלושה, או עד שיגביע שלושה. עד שיגביע שלושה, היה לו דבר מועט. היה לו דבר מועט, מוסיף עליו והולך. רבי אלעזר בן עזריה אוסר, עד שיעמיק שלושה. עד שיגביע שלושה, או עד שייתן... על הסלע. כל כך דבר אותו דבר, רבי אלעזר בן. מה? מה שינו פה? הנה, אני אגיד. עכשיו קודם כל כתוב, עושה אדם את זבלו אוצר. אם יש לאדם שלוש השפטות, שלוש ערימות. במקום לעשות שלוש ערימות, רוצה לעשות ערימה אחת. ככה, ערימה אחת ענקית של זבל, רוצה לעשות שם הר זבל. יכול או לא? כתוב במשנה, כן, יכול. כי הייתי אומר, כמו שאסור לעשות הרבה ערימות, אז אולי גם אם אתה רוצה לעשות רק ערימה אחת, אולי גם כן יהיה אסור. לא. עושה אדם את זבלו אוצר, מותר לך לעשות ערימה אחת, ככה גבעה אחת של כל הזבל, זה מותר. כל מה שאמרנו שאסור, זה אם אתה רוצה לעשות הרבה, זה אסור. אבל אם אתה רוצה לעשות ערימה אחת בתוך שטח כזה של 50x50, מותר, אין בעיה. זה אמרנו במשנה הקודמת כבר. לא. למה לא? מה אמרנו במשנה הקודמת? והם מוסיפים על ההשפטות, אבל למדנו... על המשפלות. מה זה קשור לזה? אני יכול, תסביר. אני יכול להוסיף על המשפלות, השלוש שיש לי, אני יכול להגביע אותם כמה שאני רוצה. נכון, עכשיו מה אמרנו? חכמים באים אומרים, אתה עושה ערימה, איזה גובה שאתה רוצה. נכון. נו. כשיש לך שלוש ערימות, תעשה אותם איזה גובה שאתה רוצה. מה אמרנו קודם? עכשיו, זה מה שאמרנו שם. יפה. עכשיו מה אנחנו אומרים? אחד גבוה. שאם אתה רוצה לעשות אחד, אבל שהוא גבוה, גם מותר. עוד יותר, זה... אז זה יהיה מותר. זה לא שואל בחומר. מה זה? זה פשוט, אם שלוש אתה יכול להרים עליהם, אז אחד פשיטה שאתה יכול. למה? קל בחומר. קל בחומר, זה פשוט. לא? ככה אני רואה. למה קל וחמור? אני לא מבין. אני מבין ש... זה החמור, אז זה ודאי שהקל, זה כל שכן. אם השלוש אתה יכול להרים...
להערים או להגביע? להגביע, כאילו, לעשות משקל פי שלוש יותר מאחד. אז קל וחומר שאחד זה... אתה תראה לי שלוש ערימות, אתה תראה לי ערימה אחת ליד... אני מבין את זה יותר פשוט. במשנה ראשונה, בעל המחבר משנה ראשונה, אז הוא כותב, הוא מסביר את רבי מאיר. יותר מכשיעור, אין לו קצבה, הוא ממלא כל השדה. ואב מזבל ממש, ולקה היקרה, כיוון שהוא במקום אחד. אין היקר. כשזה במקום אחד, ואני עושה, כשזה שלוש מקומות, אני עושה שלוש מקומות ואני מגביה, מרים אותם, אז שם זה היקר, אני עושה את זה בשלוש מוקדים, ועליהם אני מוסיף. אבל כשזה במקום אחד, אז רבי מאיר חשש, כיוון שכשאדם רגיל רוצה לצבור, לשים את הזבל במקום אחד, וממנו הוא יזבל, אז זה דרך המזבלים, שמים במקום אחד, ערימה גדולה, ומשם כל פעם לוקחים... זה פירוש הזל. לפי הפירוש הזה. לכן, היה מקום לומר שאסור, אם זה ערימה אחת, בא תנא ואומר לו, כמו שבשלוש מותר, כך גם בערימה אחת גבוהה מותר, אין בעיה. רבי מאיר אומר לו, ערימה אחת אסור. בבית צאה, בשטח כזה של בית צאה, אתה צריך לעשות שלוש מוקדים. למה? ואז זה ניכר. מה זה בעצם אומר? ההיכר? כן, ההיכר. וכשזה שלוש אני יכול להגביה כמה שאני רוצה. כן, ההיכר הוא יישאר. אז לפי רבי מאיר, אם עשיתי אחת גבוהה, כי עכשיו אני מתעסק בראשונה, ואחרי זה פונה לעשות שתיים ושלוש, אז כל עוד שני את השתיים ושלוש אני עובר עבירה. אתה עובר, לא, אתה לא עובר עבירה, זה מה שכתוב בהמשך. זה מה שכתוב. זה מה שכתוב מיד, מה שאתה שואל, זה מיד בהמשך. היה לו דבר מועט, אין לו להוציא בפעם אחת שלוש ערימות, אז מה עושים? מוסיף עליו והולך. רבי אלעזר בן עזריה אוסר, עד שיעמיק שלושה, או עד שיגביה שלושה, או עד שייתן על הסלע, מה שסניר שואל. מה הדין בן אדם שיש לו קצת זבל? אין לו הרבה. מה אם הוא יוציא את זה עכשיו לשדה, אז אנשים עלולים לחשוד בו, שהוא מזבל את השדה. מה עושים? לא מוציא מה. לא מוציא? יעשה את הסימני היכר האחרים. איזה סימני היכר? שאמרנו, יחצור. זה רבי אלעזר בן עזריה. או ש... זה רבי אלעזר בן עזריה. שיעמיק שלושה, יגביע שלושה, או עד שייתן שם איזה יציקת בטון ועליה הוא ייתן את הזבל. זה רבי אלעזר בן עזריה. הוא לא מדבר על... הוא מדבר על משהו שהם מוציאים, לא כל הזמן. מה? רבי אלעזר בן עזריה, הוא לא אומר, אני שאני יכול להוציא בזמן שאסור להעמיק ואז אני יכול להוציא. הוא אומר, ברגע שמוציאים, תעמיק. היה לו קצת, אין לו 10 משפלות. אוקיי. יש לו קצת זבל. כן. אם אתה תוציא עכשיו, ובשדה אתה תתחיל לצבור ערימה ועוד ועוד ועוד, אז יראה כאילו אתה מזבל את השדה. אז מה תעשה? תשאיר את הזבל במחסן, איפה שהוא ברפת, וכשיצטבר לך כמות, תוציא הכל בבת אחת. ואם אין לו אפשרות שמה להשאיר, מה יעשה? אז תעמיק באדמה שלושה טפחים, ואז תצבור שמה קצת קצת, כדי שלא יראה שאתה מזבל את השדה. זה הסברה של רבי אלעזר בן עזריה. למה להעמיק באדמה שלושה טפחים? או, תגביה שלושה. תעשה היכר שאתה לא מתכוון לזבל את השדה. שלט תופס? מה? שלט. שלט? כמו שהיום שמים. לא יודע, מה היום שמים מעלה? שלט, אני לא רוצה לדבר את השדה. לא, היום שמים של שטח זה שומר שמיטה, לא. אין לי שאלה. לא חשוב לזה, שם עושים מעשה. לא. היום סתם עושים את זה, אין בזה איזה, אבל אני אומר, העיקר שזה דווקא מה שכתבה המשנה, או כל דבר שאני יכול לעשות? הסלע. לא יודע. מה זה שייתן על הסלע? שייתן על הסלע. שלא ראוי לזריעה שם. תיתן את הזבל במקום שלא זורעים שם, לא מזבלים. גם אם זה לא ניכר? מה? גם אם זה לא ניכר? אז אמרנו כבר מקודם שהשוליים צריכים להיות ניכרים, שיראה שאתה שם על סלע. כל החשש הוא פה על מראית העין. כל החשש הוא על מראית העין. טוב.
תראו כמה חכמים חששו למראית עין. שמה בן אדם אחד, שמה בן אדם אחד יעשה, יראה שאתה זה, יגיד, הוא עושה, גם אני עושה. תראו כמה מעשה, כל מעשה ומה שבן אדם עושה הוא חשוב. זה למעשה כל השיטה של... אבל זה לא מי עושה, לא? מה? יש בן אדם שהוא בן אדם חשוב. המשנה כתובה לכולם, המשנה לא כתובה רק לבן אדם אחד חשוב. כן, אבל אתה יודע, אם בן אדם שהוא סתם בן אדם עושה משהו, אז אתה לא תופס את זה בתור משהו שזה, אבל בן אדם שהוא חשוב, זאת אומרת, אם הוא עשה ככה, אז כנראה שזה. פשוט יודעים שדבר אחד מוביל לדבר השני, ואף על פי כן. אבל לא כולם מכירים אותך, מה זה, אתה עכשיו פה, שאני עוצתי זה, ולא משהו יודעים שאני ככה, אנשים שעבור מהחוץ, מי מעדים. נכון. גם אף על פי כן, בדרך כלל צריך לדעת. בדרך כלל, כשבן אדם עושה משהו, כשבן אדם, למשל, השם ישמור, בזמן שלנו, לצערנו הרב, השבת נרמסת, לצערנו הרב. יש חילולי שבת לאלפים ולרבבות, שם יחזיר את עם ישראל בתשובה. וזה משפיע עלינו, בין אם נרצה, בין אם לא נרצה. גם אם אנחנו יושבים בבית, ברוך השם, שומרים שבת, זה משפיע עלינו. בן אדם יוצא לרחוב, ביודעים ובלא יודעים, אתה מקבל קביעות קור. אין, אנשים שהם קרים באמונת השם, אנשים שהם קרים בשמירת תורה ומצוות, שהם לא שומרים תורה ומצוות, אתה מסתובב ביניהם, זה כמו שאתה חוטף מכת קור. אתה לא מרגיש. אבל אחר כך זה בא לידי ביטוי בשמירת שבת של בן אדם. הוא פחות מקפיד באיזה דבר. מאיפה זה בא? אני לא... זה בא מהאוויר. זה בא... זה חיידקים שמסתובבים באוויר. ובשביל זה כל הזמן בן אדם צריך, כל הזמן בן אדם צריך לחמם את עצמו, להגיד, טוב, אני בסדר. אתה בסדר, נכון, אתה צדיק. אבל אם היה כמו... ויתהלך חנוך אל את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוקים, כמו שהוא צדיק הקדוש ברוך הוא לוקח אותו, הנה מה טוב. אבל לא ככה, הוא נשאר עוד חי פה על האדמות. אז צריך לדעת, כל הזמן צריך לחמם את המנועים, ובזה שהחום מנוע עולה זה טוב, כי הוא צריך כל הזמן לשמור על יראת השם עוד ועוד, וכל הזמן לתת עוד דחיפה ועוד דחיפה. מספרים על החזון איש שהיה מסתובב בבני ברק, בבני ברק לפני 50 שנה ויותר, אומרים שפעם הוא הסתובב איפה שהיום זה רחוב חזון איש. הוא הסתובב שמה, אז היה נקרא רחוב עזרא, לפני 50 שנה ויותר. אז בא אליו לא אלפרין, בא אליו יהודי, זה שמחר לאלפרין את זיכרון מאיר, יש שם שכונת זיכרון מאיר, איפה שהרב אוזנר היום, אב בית דין שם, הרב אוזנר, שיהיה בריא, שיאריך ימים ושנים. אז הוא שם אב בית דין עשרות שנים. אז איפה שהוא, זה נקרא שכונת זיכרון מאיר, ואת הגבעה מישהו מכר לאלפרין, לא זה שנפטר, לאבא שלו, והוא מכר אותה לחזון איש, הקימו שם את שכונת זיכרון מאיר. אז מישהו בא לחזון איש, אז מי שהיה מסתובב שם, הולך שם, כל יום הוא היה מטייל. היה ידוע שהוא, בשביל הבריאות שלו, כל יום הוא היה צריך לטייל. היה עושה טיול, הוא היה הולך מדבר עם מישהו, מדבר עם מישהו בלימוד. אז מספרים שפעם הוא הלך עם מישהו, והם היו שקועים בלימוד, שקוע, וזה שמדבר איתו, מדבר, מדבר, מדבר. פתאום הוא סיים ככה, התעורר כאילו לתחייה. איפה אנחנו? לא, אנחנו ברמת גן. אומר לו, מה, תוספות כזה קטן וכבר הגענו לרמת גן? יש לו תוספות, למדו איזה תוספות כזה קטן, ועמיקו בו, פלפלו, פלפלו, אומר מה, שתי שורות למדנו, כבר הגענו לרמת גן, הוא לא שם לב שהכל היה תורה שבעל פה. אז החזון איש היה הולך שם, הולך, הלוך, חזור, הלוך, חזור. אז בא אליו מישהו, אמר לו, שמעתי שאתם חכמים, ושמעתי שכבודו חכם. אומר לו, אולי תייעץ לי, אתה מבין בנדלן, אם אתה חכם, אז אתה מבין, איפה כדאי לי להשקיע? אז הוא הרים את המקל שלו, החזון איש, הרים את המקל לכיוון, כאילו, תקנה את הגבעה הזאת. עכשיו זה הייתה גבעת ראשים. אז הוא כאילו עשה ביד שלו ככה, כאילו, אתה בן אדם חכם. אולי בלימוד אתה חכם, אבל אתה חכם. זה טיפש לומר כאלה דברים. לימים, אותו בן אדם אמר, אני הייתי טיפש, אני חשבתי שהוא טיפש. היום זה איפה שגבעת פונוביץ', רחוב ראווה בבני ברק, היום כל מטר אדמה שמה עולה הון תועפות. אומר, אני חשבתי שהוא טיפש, ואני הייתי הטיפש.
הוא אמר לי, תשקיע פה, תקנה. ואז היה גרושים. היום, איפה אני יכול לקנות כזה דבר? זה, תראו מה זה חכם עדיף מנביא. אז החזון איש היה הולך, הלך פעם אחת עם איזה מישהו, זה היה יום שבת. ואז רחוב רבי עקיבא, היה אנשים שלא שומרי תורה ומצוות, נוסע בשבת. אז החזון איש שמע רכב שנוסע בשבת. אז הוא ישר תפס את המלווה שלו, ונכנס איתו לתוך איזה צמחייה שם, היה קוצים. אז המלווה אומר לו, הרב, אני נדקר פה. אומר לו, עדיף שהגוף ידקר ולא הנשמה תדקר. כשרואים חילול שבת, הנשמה נדקרת. אז אתה פה כזה, אז יהיה לך קצת קוץ, אז תשים אחר כך פלסטר. אבל כשרואים חילול שבת, הנשמה נדקרת. זה כשהגוף נדקר עוד מרגישים. כשהנשמה נדקרת לא מרגישים. פתאום אחר כך, פק, אתה מרגיש שזה קרירות אשר קריחה בדרך. מאיפה זה בא? זה לצערנו הרב. יש. אם אתה רואה שמישהו חייב שבת נוסע או משהו, אל תסתכל. נכון, לא להסתכל. לא רק שלא תסתכל, לא להסתכל עליו אפילו. לא להסתכל על דאונים שטסים פה בשבת. מה? מטוסים שטסים פה למעלה בשבת. מה יש לך להסתכל? להסתכל לאשר בשמיים ממעל ואשר בארץ, מתחת לה. מה יש להסתכל עליהם? חילול שבת. חילול שבת, זה כואב. תחשוב שאבא, שיש לו כמה ילדים, וילד אחד עושה את המוות לאבא שלו. מה זה אבא שלו? כל יום הוא מתכסח איתו. כמה אבא בצער. יש מישהו שיש לו רגש, אפילו שזה לא הילד שלו, הוא לא יכול להסתכל על זה. כואב לו. תשמע, כואב לי להסתכל על זה, הילד מכעיס את אבא שלו. זה לא יפה. תחשוב שכל אחד, כולם, כל אלה, בנים אתם להשם אלוקיכם. כל אלה הם בנים של הקדוש ברוך הוא. זה כלא ידח ממנו נידח. כל אלה בנים של הקדוש ברוך הוא, וכולם צריכים לחזור בתשובה, אין דרך אחרת. איך הבן איש חי אומר, היה פעם אחת, איזה אדם אחד, עבד, נמאס לו מהאדון שלו, ברח. טוב, לא היה לו לאיפה לברוח, הגיע ליד הנהר, תפס סירה עם משוטים, התחיל גם משוטים, ככה, עושה, ככה, מהר. האדון לא היה זה, מה, אני אוותר על עבד כזה ג'בר? שלח מיד 10 עבדים, לכו תרדפו אחריו, תביאו לי אותו. והוא רואה שהם ככה זה, והוא עושה יותר חזק. אז צעק לו איזה אחד מהם שמה, חבל לך שאתה מתאמץ. למה אחר כך אנחנו נשב כולם בשילוב ידיים, אתה תצטרך לחזור את כל הדרך הזאת. אתה תשיט אותנו כפול את כל הדרך שאתה עושה, כפול 10 שאנחנו יושבים. אז חבל, אל תקצר את הדרך לעצמך, תעצור איפה שאתה נמצא, וככה תחזור מהר. אז הבן איש חי כותב ככה, אז בן אדם, לפעמים השם ישמור, מתרחק מהקדוש ברוך הוא, מתרחק. את כל הדרך הזאת הוא יצטרך לחזור, אין דרך אחרת. כולם חוזרים, כל הנחלים הולכים אל הים, אז שמה אתה מתרחק יותר? תצטרך לחזור, לחזור צריכים. אז להפך, ככל שבן אדם מתקרב יותר, אז הנה ברוך השם, אני מתקרב. אבל מכאן ידע שככל שבן אדם, זה היה למעשה בעל שם טוב, כשהוא ייסד את השושלת של החסידות, אז מה המטרה שלו הייתה? היו אז אנשים היו פשוטים, אנשים היו כאלה, היו אנשים בעלי עגלה, בבתים פשוטים. אז הבעל שם טוב רצה ללמד אותם, תדע לך, מכל דבר פשוט, שהוא נראה בעיניך כי הוא לא שווה שום דבר, מכל דבר אתה יכול להרים אותו לגבהים, מכל דבר אתה יכול להגביע אותו, להתרומם. זה לא דבר פשוט, בעיניך זה נראה כפשוט. וזה למעשה מה שבן אדם צריך תמיד לחזק את עצמו. יצר הרע הוא תמיד קוטש אותנו. אבל בן אדם צריך לחזק את עצמו, לדעת שיש לו נשק טוב, עם מה שכן יש לו, אז יש לו. הוא לא בטלן, הוא באמת שווה משהו. רק תמיד תחזק עוד משהו ועוד משהו, ותכבוש עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. אי אפשר הכל בבת אחת. בן איש חי כותב משל למה הדבר דומה. עכשיו היום ביום חמישי, אנחנו צריכים לסיים כבר. היה איזה אדם אחד שגידל, לא פחות ולא יותר, גידל זאב בבית. הלך פעם ביער, ראה איזה גור זאבים, לקח אותו, החליט ומאמץ אותו. והיא לא לאב, והוא היה לו לבן. לקח אותו, גידל אותו, נתן לו שמה... שאלתי על כמה יש ממה. כמה מה? כמה יש זפת ו... כמה. לקח אותו, מגדל אותו כמו הילד שלו. כל פעם נותן לו, כשהיה קטן, נותן לו קצת ככה חלב בבקבוק. אחרי זה כשהוא גדל, הלך, קנה לו דוגלי, לא יודע מה,
קרא לו, האכיל אותו, האכיל אותו, ואחרי הכל זה לא כלב זאב, זה זאב. זאב הישמן ישורון ויבעט. פעם אחת הוא בא לבית, נשך אותו כזה ביס, היה רעב, חצוף. אתה אוכל מפיתי, שותה מהמים שלי, אתה לא מתבייש, אתה... טוב, מה יעשה עכשיו? אבי נשחי אומר, אם הבן אדם הזה רוצה את הזאב הזה לשלוח, הזאב הזה ישלח אותו לכל הרוחות, הוא יאכל אותו. הוא כזה עכשיו מפותם, איך מתגברים עליו? זה פשוט מאוד, היית רגיל לתת לו חצי קילו בשר, תן לו 490 קילו, 490 גרם, כל היום תוריד לו 10 גרם, לאט לאט, זה הדרך, עד שהוא כבר יהיה ככה חלש, אז אתה תהיה חזק, תבוא אליו איזה ממבוטה או פטיש של שניצלים או לא יודע מה, תעשה ממנו שניצל, ואז תן לו מכה בראש, תעיף אותו. הוא אומר, ככה זה הדרך, יצר רע, הוא גדל, וישמן האיש, וילך הלוך וגדל. הוא עכשיו הוא שמן, אין מה לעשות. בן אדם לא יכול ביום אחד לבוא עם פטיש, תרוטץ את הראש של יצר רע, אי אפשר. אתה צריך כל פעם קצת, כל יום תוריד לו מהמינון שלו. כל יום תוריד, לא כל יום, בן אדם הוא לא מלאך, אבל כל פעם תעבוד עליך, תעבוד על איזה דבר קטן, תוריד לו גרם אחד, הוא לא ירגיש. הוא יגיד, טוב, זה בסדר, יאללה, נעלים עין. אתה חושב שהוא היה זה, וגם ככה לאט לאט, אז תוכל לקבוש אותו. אבל ביום אחד לבוא, לפוצץ לו את הראש, לא יודע אם בן אדם יישאר שלם. בן אדם אחר כך מרגיש, פתאום, אתה רואה, אני כזה נבח ממני, לא יצא שום דבר, טוב, זהו, אני, זה אני, זהו, זה אני. אז זה לא ככה. כל בן אדם יכול, עם מה שהוא, עם הכוחות שלו, מה שהגמרא אומרת, איך ידע מבעל תשובה? אמר רב יהודה, באותו פרק, באותו מקום, באותה אישה. אז אומרים, השומרי אמונים אומר, איך ידע מבעל תשובה? בן אדם שהוא רוצה באמת לעשות תשובה. אז תמיד יש יצרה, יש לו תירוצים. הוא אומר לך, טוב, אתה יודע מה? בזמן אחר אני בעזרת השם, או שאומר לך, שמע, זה אשתו של פלוני, היא נותנת לו, משחררת אותו, לך לשיעור, לך לתפילות, אני משחררת אותך. אני לא כזה. אני, אם היה לי אישה כמוהו, הייתי עם זה, כמוהם יהיו עושים. או, טוב, אתה יודע מה? בשנה אחרת. אומר רב אמר רב יהודה, איך ידע מבעל תשובה, אתה יודע, באותו פרק, באותו מקום, באותה אישה, עם האישה שיש, עם המקום, איפה שאתה נמצא, ככה תהיה, עם מה שיש, עם התנאים האלו, תמצא סידור. וככה בן אדם יכול להתגבר, זה בעל תשובה, לא, אם היה, אם היה, מי אמר שהקדוש ברוך הוא מחפש את מה שהיה, הוא מחפש עכשיו את מה שיש, את הקיים הזה תנצל, ואז הבא להתאר ומסיים בידו. ברוך ה' לעולם אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך יש בעלי תורה מצוות שנאמר, ה' חפץ למען צדקו יגדיל תורה.